עולה במסגרת פסטיבל ישראל, שעולה שוב הפקה חדשה של התרנגולים, מודל 99, ובאולפנינו בתל אביב נמצאים שניים מהמודל הזה, החדש כמובן, ירון אלדמה ותמר יובל. בוקר טוב לכם שניכם. בוקר טוב. אז אתם יודעים, כל כך הרבה דברים השתנו בארץ ב-39 שנים. יש עניין בהפקה חדשה של התרנגולים שעולה בדיוק באותה צורה, עם אותן התנועות, עם אותם השירים, בדיוק אותה העמדה מלפני 39 שנים? כן, אני בטוח, זאת אומרת, כאילו קשה לי אנחנו בטוח מכורים כבר, אבל אין ספק שזה דבר שיש לו מקום, כי זה מוזיקה נפלאה, וזה פשוט עובד. זאת אומרת, אני הייתי מודע לרמה של המוזיקה עוד מילדות, אבא שלי התעסק בחומר הזה. אני יודעת שאבא שלך, גיל אלדמה, היה למעשה אקורדיוניסט של הלהקה אז. אני לא יודע איך זה התפתח המיתוס הזה, הוא לא היה אקורדיוניסט של הלהקה, האקורדיוניסט היה תובל פאטר, והוא השתתף בעיבודים כליים שעשו להקלטת התקליט השני, אני חושב. ומה אומר אבא שלך על ההפקה המדע החדשה הזו? זה נפלא, כאילו, אני גם נורא שמח, זה פשוט, אני יודע, אנשים אוהבים לקרוא לזה סגירת מעגל, אבל זה מצחיק אותי, המושג הזה קצת. בוא נראה תזכורת ממש קצרצרה, יש לנו קטע מאוד קצר מהתרנגולים של אז. בשמחה. האם אמרו לך פעם שכף רגלך תופר ותשיר ופסיעתך קלה שאם תתרחקי אם בריצת ארדוף אחרייך מוצא יד אחר האיילה. תמר, אז למעשה אתם עושים את אותם מעמדות שעשו אז? כן, פחות או יותר. זאת אומרת, הבסיס הוא אותו בסיס עם אותם צעדים. פה ושם דברים השתנו קצת, דברים שנעמי אמרה לנו. את זה אף פעם לא הייתי לגמרי שלמה איתו, אז הנה אני משנה קצת, או משהו שמתאים לאישיות שלנו, אבל כעיקרון אני חושבת שמשהו בסביבות ה-90% זה אותו דבר. אבל זה מאוד מעניין בעצם כשאני חושבת על זה עכשיו, כשאנחנו באמת כל כך הרבה שנים אחרי, ויש לנו טרנס ודנס וראפ, ואני לא יודעת מה עוד, והתנועות כל כך השתנו. הרבה פעמים כשאנחנו רואים הופעות של להקות צבאיות אפילו, שהן פחות מ-39 שנים אחורה, זה נראה לנו באיזשהו מקום קצת מצחיק העניין הזה. תראי, זה נכון שזה אופי מאוד שונה ממה שנפוץ היום, אבל זה דברים מסוגננים, זה דברים שיש בתוכם סיפור של עצמם. ואני לא חושבת שתנועות של דאנס היו מתאימות למוזיקה הזאת. זה יכול להיות מעניין, אבל אני לא בטוחה שזה לגמרי מתאים. כן, תשמעי, זה יכול להיות שילוב מאוד מעניין האם אמרו לך פעם, ושילוב של דאנס וראפ. אפשר היה גם לעשות לזה עיבוד חדש. אגב, העיבודים שונים, דומים במהותם? אני חושבת שהם מאוד דומים, אני חושבת שהם אפילו אותם עיבודים, אני לא טועה. באופן עקרוני הם אותו דבר. אני חושב שהעיבודים, כרגע אנחנו מופיעים רק עם אקורדיון וקלרינט, שזה גם היה הכלים המקוריים בהפקה המקורית, וזה מדהים. אני יכול להעיד אישית שאני בהתחלה, איך שהגעתי להפקה, חשבתי שזה אולי קצת חסר, אולי קצת יהיה אנמי, אבל זה כל כך מלא. ויעידו גם, אני יודע, אנחנו היינו מאושרים לשמוע שלקראת הפסטיבל ישראל, הכרטיסים נעלמו, כך שכנראה שיש ביקוש לזה, זאת אומרת, אנשים מחפשים את הדברים האלה. אז באמת, תכף מיד נגיע לזה, ואני רוצה בכל זאת להראות גם לכם קטע מתוך ההפקה שלכם עכשיו, כמובן מתוך החזרות. אנחנו בונים את הדבר על עבודת צוות, קולית ותנועתית, וזה סתם יפה לעין. לדעתי זה יפה בכל התקופות. הים ונשזף ומתחמם בקרני הזהב ומלטף טלטלים של זהב, כן, הכל זהב. נשבה צורחת, אמא את יוסנה שולחת, לך ובקבוק חלב, לך ישר ואל תשכח, יוסי ילד שלי מוצלח. אז אני רוצה לשאול את שניכם, ראינו כאן במילה אחת את נעמי פולני, שהיא
המעמידה באיזשהו מקום, הקשוחה, האימתנית, במשך שנים דיברו על כמה קשה לעבוד איתה, כמה היא תובענית. אז איך באמת העבודה איתה? היא באמת עבודה מאוד תובענית ומאוד מרוכזת מהבחינה הזאת שכל פרט שמים לב אליו, אם זה הרמת יד, אם זה הרמת רגל, אם זה איזה מין הבעה יש לך על הפנים, הכל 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 נורא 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 מדויק ומתעקשים על כל פרט. מהבחינה הזאת זו עבודה מאוד מאמצת, אבל יחד עם זה יש גם הרבה הנאה והרבה קטעים מאוד מצחיקים, ויש לנעמי חוש הומור מאוד מיוחד, והמון פעמים אנחנו פשוט באמצע החזרה מתגלגלים מצחוק מאיזושהי סיבה. וממש באמת לסיום, מה שהזכיר ירון לפני דקה-שתיים, עניין הקהל, אתם מאמינים שאתם יכולים היום להגיע לקהל צעיר, או שזה אולי רק ותיקים כאלה שלגביהם זה עניין של נוסטלגיה? אני באמת חושב שזה יכול לדבר לכולם, זאת אומרת, זה נכון שבאיזשהו מקום הגימיק אולי הוא זה שזה חוזר, וזה שזה כבר היה, ויש כזה מיתוס סביב כל העניין, אבל זה פשוט נטו טוב. אני זאת אומרת, אם יורשה לי להעיד על העבודה של נעמי, ובוקר טוב נעמי. אז זהו, אז אנחנו בשלב הזה נאמר לכם הרבה הצלחה. הבכורה שלכם בשבוע הבא ביום שלישי במסגרת פסטיבל ישראל, התרנגולים. תודה רבה לכם, תמר יובל וירון אלדמה. נחזור לעוד כמה צלילים איתכם, ונעבור לעוגה שמחכה לנו. הנה התרנגולים החדשים.